תקוע כל כך ארוך של מטוס חדש. עולם התעופה החסיר פעימה בימים האחרונים. לאחר שתי ההתרסקויות שבהם נספו 346 בני אדם, הודיעה ענקית התעופה האמריקנית בואינג כי מטוסי הבואינג 737 מקס, המקורקעים כ-8 חודשים מאז התאונה האחרונה, יוחזרו לשירות בטיסות מסחריות תוך כחודש מהיום. Stunning announcement from the FAA. New evidence begins to show a connection between Sunday's airplane crash in Ethiopia and the Lion air crash 5 months earlier. מטוסי המקס קורקעו בעקבות שתי התרסקויות של חברת התעופה האתיופית ב-13 במרס, וחצי שנה קודם לכן, ב-29 באוקטובר, בטיסה של Lion air באינדונזיה. תאונות הנוראיות שהובילו לקרקוע של מטוסי ה-737 מזכירים לכולנו שבני אדם עושים טעויות. לא רק הטייסים בקוקפיט, אלא גם אלה שמתכננים את המטוס ומייצרים אותו. שתי ההתרסקויות הראו דקות לאחר ההמראה, ונבואו מהסתמכות על חיישן בודד במערכת הניווט האוטומטית של המטוס. מעריכים שבעולם מספר עצום של נוסעים שלא ברור כרגע כיצד יגיבו כאשר יבינו ששובצו לטיסה במטוס המקס. אני ממליץ לאנשים להבין שהטייסים שטסים במטוס, גם הם רוצים להגיע בשלום הביתה. הם לא היו טסים על מטוס לא בטוח, ועובדה, זה לקח כמעט שנה עד שהמטוסים חוזרים לטוס. התקלות שהיו תוקנו באופן מוחלט. בעולם כרגע מושבתים כ-300 מטוסי מקס, מחירו הממוצע של מטוס בין 100 ל-110 מיליון דולר. מדובר במטוס של עד כ-200 נוסעים, אבל עם יתרון בולט של יכולת לטוס למרחקים גדולים במיוחד של כ-7,000 קילומטרים. זה בסוף מעיד על רצינות והעמקה של תעשיית התעופה בעולם, ואין לי ספק שבסוף הזמן הזה, ואני מקווה שהוא יקרה בקרוב, אנחנו נהיה קצת יותר חכמים. האם הלקח נלמד? זו השאלה העיקרית. אין ספק שמשך הקרקוע מהארוכים בהיסטוריה של התעופה מרמז על היקף הבעיות וגם הבדיקות שנערכו למטוס הזה. אנחנו מייחלים ומצפים לנחיתתו של מטוס 737 מקס בישראל. הטייסים יצטרכו לעבור איזושהי הכשרה. בואינג ספגה מכה קשה בעקבות ההתרסקויות, המוניטין שלה נפגע וגם קשריה עם רבים מהלקוחות. כולנו בני אדם, גם אלה שמייצרים את המטוסים, כולם עושים טעויות, הדרך היחידה ללמוד מהם היא להשתפר ולתכנן קדימה. גם לישראל יגיעו מטוסי המקס במהרה. לא מעט חברות שטסות ארצה מפעילות אותם, וצפוי שנראה אותם בקווים, ייתכן של אתיופיאן איירליינס, נורוויג'יאן וחברות אחרות. חשוב לומר, החברות הישראליות, ארקיה, ישראל ואל על, לא מפעילות מטוסי מקס, אבל חברות זרות בהחלט כן, ויהיה מעניין לראות כיצד נגיב כשנבין שגם אנחנו עתידים לשבת במטוס הזה.